היום היה פלמר, נקראו לו מוישה אש. אש! הפלמר הלך, לא רק סוודר לבקש. מעלש! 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 רק סוודר לבקש. כשהסתכל בראי מעלש הפלמר אמר לא לך לאף שנאי מעלש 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 רק סוודר לבקש יש לך נקדים רק סוודר לבקש מטה פלוגה ישב אז ודן על הציוד מעלש מובן שהעניין הוא עובר מיד לגדוד הו הו מעלש, אה אה מעלש, רק סוודר לבקש. אם יש פועד נפגנו, יש רק סוודר לבקש. מטה הגדודש ישב אז ופתרון ביקש. מעלש, איך ימצא הסוודר למעל מוישה אש. מעלש, הו הו מעלש, אה אה מעלש, רק סוודר לבקש. כאן מוסר הסכל, כמה חם לחיש. מעלה! רק סוודר לבקש.